Sometimes I lay under the moon and thank God I'm breathing. Then I pray, don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown. אגודת הסטודנטים השנה השיקה תפקיד חדש שכל תפקידו הוא למנף את הרעיון שלכם למען כולם. השנה כבר הפקנו עשרות יוזמות. אני מזמין אתכם לפאנל השתתפותי ובהשתתפות חברי כנסת נוספים במרכז הבינתחומי בהרצליה. סטודנט רוצה לשלם בין הסמסטר, נראה לי זה יוצא משהו כמו 600 שקל לנסוע באגד, את הקווים האלה הלוך חזור, בהנחה שהוא מגיע אקסימים בזה, לעומת זאת 140 שקל שהסטודנט משלם בפועל על הקמפוס. פתאום רואים, יש כאן את כל המוצרים מאחורינו, כל המוצרים שאספנו למשפחות לקראת חג הפסח, וכמו כן גם אספנו 5,750 שקלים. The student union here at the IDC and Lazette organization has opened up an application especially for you. All it takes is a few clicks and you'll donate $5 or more to the cause. One day this will change.